גוטליף כבר לא סוחב. מרגע שהוא הביא את מכונת המים, הוא אומר שזה יותר נוח לו. נוח זה ללוזרים. אני בשביל שהילדים שלי ישתו מים מהטבע ולא ממכונה, מוכן לעלות עם זה יום יום ארבע קומות. וואו, מה, יום יום ארבע קומות? וואו. זו מעלית למען השם, אתה יכול גם להניח את זה על הרצפה, חצוף. חוזרים לנביעות, מים מינרליים טבעיים מבטן האדמה, נביעות.